בשאלה זו, שאלה מספר 6, נשאלתי על אלפא פחות בטא. עכשיו, כשאני מסתכל על הסרטוט, דבר ראשון שאני שואל את עצמי, מה הקשר בין אלפא לבין בטא? הם נמצאים במקומות שונים לגמרי. איך אני אצור קשר בין שתי הזוויות האלו? ולשם כך, כמו שאתם לומדים גם בכיתה, בואו ננסה לגרום להם להיות קשורים, למשל, על ידי הכנסתם או הכנסה של אחד מהם לתוך המשולש. במקרה הזה, איזו זווית הכי קל להכניס לתוך המשולש? אם אמרתם בטא, אתם צדקתם. כי בטא, יש לה זווית קודקודית בתוך המשולש, שזו זווית שהיא נוצר X ביניהם, ואז הזוויות שוות, כמו שאתם יודעים, הזווית הזאת שווה לזווית הזאת, והזווית הזאת שווה לזווית הזאת. אז גם פה, העברתי את בטא לתוך המשולש. ואז מה זה עזר לי? בעצם יצרתי קשר בין בטא, אלפא ו-30. כי מהי הזווית אלפא? הזווית אלפא היא זווית מחוץ למשולש, או כמו שאנחנו קוראים לה בשפה המקצועית, זווית חיצונית למשולש. זווית בין צלע לבין המשכה של צלע אחרת. מה אנו יודעים על זווית חיצונית למשולש? שהיא שווה לשתי הזוויות הפנימיות שאינן צמודות לה, כלומר לבטא ול-30, לשתי הזוויות הפנימיות שאינן צמודות לה. ובכך יצרתי קשר בין אלפא לבטא. בואו נרשום את זה, אלפא שווה 30 ועוד בטא, נוצר קשר. עכשיו, מה נשאלתי בשאלה? נשאלתי על אלפא פחות בטא. האם מהמשוואה הזאת אני יכול להגיע לאלפא פחות בטא? בוודאי, נעביר את בטא לצד שמאל. אלפא פחות בטא שווה 30, וזו בהחלט התשובה גם כפי שהיא מופיעה במבחן, תשובה 3, 30. בהצלחה.